שלום לכולם, אנחנו נמצאים בהיסטורי 555, אני תמר דלזרדה, סופרת הרומן מיתרים פתוחים, מראיינת את ליחן שירן, סופרת הרומן דמייני שקיבלת הזדמנות שנייה, שיצא בהוצאת קינמון, והיום הזדמנות ברכה מיוחדת כי עותק השמש של הספר יצא ממש היום. ליחן שירן, ממש. שהיא כותבת, יוצרת ומנחה תיאטרון, זה ספר הראשון שלה. ליחן היא ילידת חיפה, בעלת 2 תארים שניים בספרות ובפסיכודרמה. היא מורה לתיאטרון ואימא ל4 ילדים. וליחן, שתינו חברות בקבוצת אורות הצפון של סופרים וסופרות מצפון הארץ שכותבים בז'אנר ספקולטיבי. אז מה שלומך? אוי, שלומי מעולה, אני כל כך מתרגשת, תמר. זה נורא מרגש, כל ההתחלה הזאת. מהמם. אני רוצה להתחיל בקטע קטן מהספר. כאילו, בואי, ציטוט פשוט, ציטוט. אמ, מה אני יכולה? בואי, תמשיכי לפגוש אותי בקפיטריה. הוא נשך את שפתיו לרגע, מביט בה בדריכות. מה? למה? מה למה? הוא באמת היה עובד עצות. למה שאני אבוא לשם? מה יש לי לחפש שם? עכשיו היא הרגישה שכל הלחץ וכל ההתרגשות שהיא חשה יוצאים ממנה בכוח. אני לא מבינה את השיחה הזאת. אנחנו כבר תקופה נפגשים כמעט בכל הפסקה, ועד עכשיו התייחסת אליי בקושי במילה אחת או שתיים. היא נשמה עמוק בניסיון לשחרר את כל מה שהעיק עליה בשבוע האחרון. לרגע נדמה לי, היא הצליחה לומר והשתתקה. שאתה מתעניין, חשבה לעצמה, והביטה בו בעיניים מצומצמות. היה נדמה לך שהוא ניסה למשוך אותה בלשון. עזוב, סתם, משהו, טוב, אני לא רוצה לאחר יותר. היא הסתובבה כדי להמשיך לרחבה הגדולה, אבל התיק שלה התחיל להימשך אחורה. מה אתה עושה? הוא סובב אותה להביט בו, מתנשא מעליה. בקרבה כל כך גדולה אליו, היא הרגישה לפתע קטנה ונמוכה. שפת הגוף העצורה שלו שידרה עצבנות כמעט כמוה. היה ברור לה מאוד שכל מי שמסתכל עליהם מהצד חושב שזה מפגש רומנטי מלא תשוקה. בעיקר משום ששפתיו היו בגובה המתאים לנגיעה, כמעט מלטפות את שפתיה. הזמן עצר לשנייה. היא יכלה רק להתמקד בשפתיו. המוח שלה התעלם מכל דבר אחר סביבם, רק היא והוא עמדו יחד בתוך הדממה. היא ניסתה בכוח להסיר את עיניה משפתיו, מצאה את עיניו מרוכזות בשפתיה ללא תנועה. היא דחפה אותו בכוח, מרחיקה ממנו את הריח, את צמרמורת. הוא שתק. היא הייתה זקוקה לרגע כדי להסדיר את הקפיצות בדופק הלב שלה. אני מצטער, באמת? מהציניות נפלטה מכל למה? אני לא התכוונתי להבריח אותך או להפחיד אותך, זו את. בכל פעם שאת קרובה אליי אני פשוט, אני מאבד את המילים. למה? הפעם השאלה נלחשה, למה? הוא שתק. היא חיכתה רגע נוסף וסובבה עליו את גבה. היא הייתה מתוסכלת מהשיחה הזו, המוזרה שהלחיצה אותה. נאיה, אני חושב שאני מתאהב בך. אני חושב עלייך, בחיים לא חשבתי על מישהי כל כך הרבה כמו שאני חושב עלייך. אני עוברת קצת קדימה, בגלל שהמפגש הזה הוא המפגש בעצם הראשון עם גיל. אבל בעצם נאיה שלנו פוגשת עוד בחייה עוד דמות נוספת. ככה, גיל לעומת זאת נראה לה אמין, ישר, מלא ביטחון, העריך את התכונה הזאת בו, היא יכלה לדמיין שחייה היו רגועים, שלווים, בטוחים איתו. עם עוז היא הרגישה דקדוק כזה בקצות האצבעות, לרוץ, לבדוק את העולם, למצוא את הגבולות שלה, לשחק, לצחוק. מזמן היא לא הרגישה כל כך משוחררת. וגיל, תחושת ענן רך מתוק עטפה אותה. גיל מדהים, הוא החלטי, הוא ממוקד, המחשבה עליו נואם, העיניים החזקות שלו שמביטות בה בקדימה. ברור שאיתו היא תרגיש מוגנת ובטוחה, מישהו כזה תמיד ידאג לקחת אותה איתו למטרה הבאה. היא נזכרה בשיחה שהייתה להם לאחר הנשיקה, עם כל ההתלבטויות, הוא נשמע יותר אמיץ ובטוח ממנה, היא חשה קצוץ בטוחה, לסקרנות, לראות עוד לאן הוא הגיע. לעומת זאת עוז, אבל אולי זה גיל, אולי על זה הם דיברו. יופי, יופי. אה, אז איזה יופי שהקראת, ליחן, ממש יפה.
ובאמת טוב שהבאת את זה, כי בדיוק אנחנו צוללים לעניין עצמו. בספר שלך מובא נושא החיים האפשריים, המקבילים, זה הנושא המרכזי של הספר. תכף נכון. תספרי על זה יותר בהרחבה. רק נוכל לחשוב רגע על שתי יצירות, אחת סרט, אחת ספר, יש גם איזה שיר, אבל אולי נשמור אותו לאחר כך. יש סרט רומנטי שראיתי אותו ממש לאחרונה, שנקרא כך או כך, לא שחייה של מכירה. נטלי מתפצלים לשני מסלולים ממש במסיבת סיום התיכון, כשהיא נכנסת לחדר אמבטיה לעשות בדיקת הריון ומחכה, ואז באותו רגע בכל אחד מהם היא מגיעה למימוש עצמי אחר. החיים אני מתפצלים. חושבת שזה אותו רעיון, הדלתות המסתובבות. זה, וכן, זה רגע, משהו, שנייה,